פרק ל"ז. אף לזאת יחרד ליבי וייתר ממקומו, שמעו שמוע ברוגז קולו והגה מפיו יצא. תחת כל השמיים ישרהו, ואורו על כנפות הארץ. אחריו ישעק קול, ירעם בקול גאונו, ולא יעכבם כי יישמע קולו. ירעם אל בקולו נפלאות, עושה גדולות ולא נדע. כי לשלג יאמר, הווה ארץ וגשם, מטר וגשם מטרות עוזו. ביד כל אדם יחתום, לדעת כל אנשי מעשהו. ותבוא חיה ומוארב, ובמעונותיה תשכון. מן החדר תבוא סופה, וממזרים קרה. מן נשמת אל ייתן קרח, ורוחב מים במוצק. אף ברי יטריח אב, יפיץ ענן אורו, והוא מסיבות מתהפך בתחבולותיו לפועלם, כל אשר יצבם על פני תבל ארצה. אם לשבט, אם לארצו, אם לחסד ימציאהו. האזינה זאת איוב, עמוד והתבונן נפלאות אל, התדע בשום אלוה עליהם, והופיע אור עננו. התדע על מפלסי אב, מפלאות תמים דעים, אשר בגדיך חמים, בהשקית ארץ מדרום, תרקיע עמו לשחקים, חזקים כראי מוצק. הודיענו מה נאמר לו, לא נערוך מפני חושך. היסופר לו כי אדבר, אם אמר איש כיבולע, ועתה לא ראו אור, בהיר הוא בשחקים, ורוח עברה ותטהרם. מצפון זהב יאתה, על אלוה נורה הוד. שדי לא מצנוהו שגי כוח, ומשפט ורוב צדקה לא יענה. לכן יראוהו אנשים, לא יראה כל חכמי לב.